רואים את הים שמה. זה תמיד יפה לראות איך הפרספקטיבה, כאילו האדמה היא עולה לאופק והשמיים יורדים לאופק. כל פעם זה מדהים אותי ומהמם אותי מחדש, כל פעם מחדש. זה ממש יפה לראות את זה, איך שהעולם הזה בנוי בצורה כל כך יפה וכל כך לא מקרית. וזה פשוט מדהים, אתם יודעים, כאילו בורא עולם נמצא ממש בכל מקום. העובדה שכל פרח נראה אחרת, חשבתם על זה פעם? כל פרח נראה אחרת. לכל פרח יש את הקוד הגנטי שלו. תשנה משהו קטן בקוד, זה כבר לא אותו פרח, זה משהו אחר, זה יכול להיות לא סימטרי, לא יפה, לא צבעוני, זה יכול להיות משהו אחר לגמרי. מספיק ששינית שורה אחת בקוד שלו, זה קורס. הרי ככה זה עובד עם תוכנות. קח תוכנה טובה שעובדת, תשנה לה שורה, או תשנה לה כמה שורות, או whatever, זה כבר לא אותה תוכנה. זה בגים, זה הרמה של בגים, זה לא עובד. זה חייב להיות מדויק על המילימטר, וזה כמה הבריאה שלנו והקוד שמרכיב כל דבר בעולם הזה, הוא בריאה מתוכננת ומתוכנתת וכתובה בדיוק אלוהי. דיוק אלוקי. זה מה שזה, דיוק אלוקי.